קיבינימט, קיבינימט עם לפיד. הביצים שוקה בגביע או בכוס? ביצים? ברבים. מה אנחנו? טייקון ואשת טייקון. קיבינימט, לפיד. בכוס. מה קרה, שוקה? מה קרה? הנה, שחור על גבי טאבלט. שר האוצר סעד אמש עם אשתו. בא לי להקיא עליו. נו? No? מה נו? סעד עם אשתו, כלומר, במסעדה. למה שלא יאכלו בבית ביום שלישי, כמו כל הצופים של ערוץ 2? מה, הוא כבר רץ לאכול במסעדות פאר. ברור שהוא רוצה להפיל את הממשלה. אבל לא כתוב שהוא... בסדר מה שעוד יהיה כתוב. אם יהיה כתוב, עוד יגידו שהוא עוזב את הפייסבוק וחוזר לעיתונות. הוא הרי לא יכול להחזיק מעמד באופוזיציה. כי פילימאט קיפיני מט לפיד! מה עכשיו? עכשיו הוא נותן מיליארדים לניצולי שואה. אז? מה אז? את לא מבינה? את לא. הוא נותן להם מיליארדים כי הוא מתחנף אליהם. הוא רוצה שהם יצביעו בשבילו עוד שלוש שנים שהם כבר לא יחיו. מה, כתוב שיש בחירות? שעוד יהיה כתוב? כתוב. אני עוקב אחרי הנחש הזה הרבה זמן. מי יוריד מע"מ על דירות? לפיד. מי לא העביר כספים לישיבות? לפיד. מי העביר מיליארדים לבריאות? לפיד. זה תמיד לפיד. אבל שוקה, אלה דברים טובים! לא סובל אותו. לא סובל אותו. <קקק> אוי ויי. אבל למה? בגללו אין לי ביצים.